רק לי זה יכול לקרות. הבחורה ילדה חודש לפני הזמן. בלי לבקש רשות מהבוסית שלה? לא מצחיק, אני חייבת מזכירה. אני פנוי. די, אל תשגע אותה, זה לא יפה. מי משגע? אני מציע מועמדות. טוב, תפסיק לקשקש ותיטול ידיים. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ומוציא לכם מן הארץ. אמן. נדבר על זה במוצאי שבת. אהוד, את יכולה לבוא לעזור לי עם הפיש? נדבר על מה? על המשרה אצלך. איך מתקדמות ההכנות לחתונה? יש כבר הזמנות? כן. כן, סיימנו. צריך רק לשלוח את זה.